היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני אראה לכם איך אני מתארגנת בבוקר לצבא, בימים שאני כן נמצאת בבית. אני בדרך כלל קמה בין השעות 6 ל-8, כל פעם זה משתנה. דבר ראשון שאני עושה זה כמובן לקום, ואז במהירות ככה לבדוק את האינסטגרם, את הפייסבוק, לבדוק את המייל שלי, מה עוד? כעיקרון, כן, אני אוהבת להיות קצת בפלאפון, להתעדכן ככה. להיות ביוטיוב, גם לענות לכם בתגובות בסרטונים החדשים שהעליתי. היי אנשים, מקורות התשובה, אני מיכל, היום אני אעשה לכם סרטון של סקירת מוצרים ששמורים לסקירה, אז בואו נתחיל. אז אחרי כל זה אני עוזבת את הפלאפון שלי ומתחילה את היום שלי כדי שאני לא אחר. אז כן, אני לוקחת את המשקפיים החמדמדות שלי ומרכיבה אותן, ואת הקרוקס, כן, אני יודעת שאני חננה, ואני הולכת לעשות את הארגוני בוקר, ואני מתחילה בלשטוף את הפנים עם סבון פנים. כן, קצת מתקשה לפתוח את זה. ואני מנקה את הפנים שלי ביסודיות, וכמובן מנגבת אותן. לאחר מכן חשוב כל בוקר לצחצח את השיניים. ואני כן שוטפת את הפה ומשתמשת במי פה, ככה שהפה שלי יהיה יותר נקי ולא מסריח. וכמובן שגם עשיתי פיפי, אם זה מעניין מישהו, אני פשוט לא אראה את זה, אוי זה היה מגיל. טוב, אני משתמשת בקרם פנים עם SPF, בקונסילר בפצעים הדמדמים שלי. בפודרה שזה פחות, אתם יודעים, אני מזיעה טילים. ובג'ל הגבות, אני מתה על זה. ובמסקרה שהיא ממש מפרידה את הריסים שלי, ובעיפרון לבן בקו המים, אני מתה על זה, זה עושה כזה פופ, כזה הרה לעיניים, ובאודם מאוד טבעי בצבע השפתיים שלי. זה איפור שאני בדרך כלל אוהבת לעשות רק בקיץ. יש פעמים שאני לא עושה את כל השלבים, ולפעמים אם אני אוהבת להגזים אני גם משתמשת בברונזר, וככה בקטנה מחממת את הפנים. והבושם החביב עליי זה של בריטני. ויום לפני אני מחליקה את השיער, לא תמיד, ואני פשוט, אם יש לי זמן, אני עוברת קצת על ההחלקה. לפעמים אני אוספת את השיער עם בננה, ולפעמים אני גם אוספת את השיער עם... קוקו. ואם אני לא עושה החלקה, אני פשוט לא רוצה שהשיער שלי יהיה כזה פריזי, אז אני כן שמה בקצוות... ככה מורחת על השיער שמן לשיער. ופה אני פשוט מתלבשת, לובשת עליי את המדים הגורג'סיים האלה. האלו, כן. ונעליים. ופה אני שמה את השעון שלי, אני חייבת שיהיה לי שעון בצבא, זה פשוט מציל אותי כל הזמן מחדש, וככה לדעת מה השעה. ודיסקית אני חייבת, ויש לי גם פקל כיסים, מי שיודע מה זה או מי שלא יודע מה זה, בעצם יש לי שם כל מיני דברים, ככה שלפעמים גם מצילים אותי. בכיס הזה יש לי את המתן לפלאפון, ופה יש לי בעצם את הפלאפון שזה קזלאפ, זה כזה לפלאפון למי שלא יודע. בכיס הזה יש לי מסטיק בטעם אבטיח של פייב, וכן יש לי פה גם את הבייבי ליפס האהוב עליי, וגם קרם ידיים,
ובכיס השני יש לי את החוגר שלי שאני חייבת שיהיה לי איתו, יש לי גם כסף שם, ולא בא לו בצבע אדום אם בא לי פתאום צבע, וגומיות לנעליים, למי שיודע או לא יודע, וגומי על השיער גם. וכן, בום, טעם, אני מוכנה, טעם. ואני לוקחת את התיק שלי בצורה מאוד דרמטית, וככה פתחת את הדלת, ובום, יוצאת מהבית. מקווה שנהנתם מהסרטון, שיהיה לכם יום נפלא, ביי!